Culture Buzz Shalom. My name is Sami Mikhail. I was born in Baghdad, Iraq. I live now in Haifa, Israel. I am reading from the book Aida, which its background is Iraq during the days of Saddam Hussein. Adam ma'arichet midat nidudav, amar pam zaki linazar. על פי הזמן והמרחק שעשה מביתו. ככל שהוא מרחיק יותר, הוא נעשה תלוש יותר והופך לציפור נוד, שבכל עת תתמלא געגועים לקן שממנו המריאה. יש משהו בביטוי ריח הבית, אמר לו זקי. הוא תמיד מזמין, תמיד מרגש, כמו אהבה ראשונה, שאלף צעיפים לא יעמעמו את זוהר יופייה. האנגלי אומר, home sweet home. היהודי מציין, אין כמו הבית. והערבי קובע, ביתי ולא ארמון מלך. יש אנשים שנולדו וגדלו באותו בית מוכר וישן, שבו נולדו הוריהם ואף סביהם. אפשר שהקירות כבר מתקלפים, הגג רוטט מזקנה, והרצפה מצולקת ומטולט, אך הוא אוהב הבית הזה כמו אמא בקמטי זקנתה, בנקטליו של בית שכזה. מהדהדים קולות הדור הקודם, סימפוניה של דורות, היא בעצם המולדת השורשית. כמה מזעזע לראות בית שנהרס כעונש. לא רק שעון של קריסת קירות מהדהד באוויר. באתר ההרס נקטלים זיכרונות של אהבה, של אימהות, של ילדות, של צחוק ובכי ראשונים, של יניקת הטיפה הראשונה של חלב החיים, של עולם שהיה שמור בזיכרוננו והיה יסוד קיומנו. Thank you.